אז אנחנו ראינו איך אפשר לעבוד עם Redux מבחינת בניית תשתית ושימוש בתשתית הזאת, בין אם בכל מיני מקומות בקומפוננטות ובין אם בסרוויס מרוכז ואז שימוש בסרוויס בקומפוננטות השונות. אבל כל מה שעשינו זה השתמשנו עם ספריית Redux הבסיסית. בנוסף גם ספרייה מיוחדת עבור React שעושה איזשהו ראפר עבור Redux, כך שניתן יהיה להשתמש בקומפוננטות במידע שלנו לבצע לדוגמה dispatch או לקרוא דברים מהסטייט מבלי באמת להתעסק עם הסטור. מה שאנחנו עשינו זה מעולה אם אנחנו רוצים לעבוד סוג של נייטיב. אבל בסרטון הזה אנחנו רוצים לראות איך אפשר לעבוד עם הספרייה הזאת כאשר אנו בונים קומפוננטה שהיא class component מבלי באמת להשתמש עם הסטור. איפה אנחנו רוצים לעשות את זה? אנחנו הולכים לעשות את זה באחת הקומפוננטות שבנינו, נראה רק איזושהי דוגמה לשימוש בספרייה הזאת, אבל לפני זה בואו נתקין אותה. הספרייה נקראת NPMI, React מקף Redux. זאת ממש ספרייה מיוחדת עבור React, ואנחנו נצטרך גם את הטייפס שלה. type/react/redux, go, וזה בעצם מתקין לנו את הספרייה ומאפשר לנו להשתמש איתה. הקונספט של הספרייה הזאת אומר דבר כזה. אנחנו משתמשים באיזושהי פקודה מעניינת, אנחנו משתמשים פה באינדקס TSX, אפשר גם במקומות אחרים, אפשר ברמת הלאאוט, אבל אנחנו צריכים להגיע לאיזושהי תגית מאוד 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 גבוהה, מאוד high level, אני אעשה את זה כאן. אנחנו פשוט כאן משתמשים באיזשהו רכיב שנקרא provider, provider, והוא שייך לספרייה הזאת. אני יוצר בעצם תגית provider, זאת פתיחה, זאת סגירה. שימו לב שאנחנו עוטפים ב-high level את כל הקומפוננטות שלנו, כי אנחנו עוטפים כרגע את ה-layout, ואנחנו נותנים לו את ה-store. זה האובייקט store שאנחנו כבר מכירים. הפרוביידר זאת בעצם תגית ששייכת לספרייה הזאת, שמה שהיא עושה היא מצליחה להעביר את אובייקט הסטור לכל הקומפוננטות הפנימיות שיש בתוכה. במילים אחרות, אם עטפנו את הלאאוט בפרוביידר, לכל הקומפוננטות של כל האתר שלנו יהיה גישה עקיפה לסטור. ואז הם לא יצטרכו לעבוד ישירות עם הסטור, אבל כמובן הם יצטרכו לעבוד עם איזושהי טכניקה שכבר אנחנו נראה. אז זה הדבר הראשון שאנחנו חייבים לבצע עבור הספרייה המיוחדת הזאת, React Redux. עכשיו אנחנו רוצים להתחיל לעבוד איתה. אז אנחנו רוצים לגשת לאחד הקומפוננטות, בואו ניקח לדוגמה את Total Products. Total Products היא קומפוננטה ממש קטנה ולכן אני רוצה בעצם לראות איך אנחנו יכולים לעבוד איתה עם הספרייה הזאת. אבל מה שאני אעשה, אני אשים בהערה את כל הקוד הקודם ואני אבנה כאן קוד חדש. בואו נבצע פה איזה חלוקה כזאת. ויש לנו עכשיו קוד שהוא הולך לעבוד עם הספרייה ולא ישירות. כאן עבדנו עם סרוויס שבנינו, שזה בסדר, אבל סרוויס ישתמש בסטור. אנחנו רוצים להצליח לעבוד בלי לגשת לסטור ובלי לגשת לסרוויס משלנו, אלא לעבוד עם React Redux. אז איך עובדים עם הספרייה הזאת? אז יש שתי טכניקות לעבוד איתה. טכניקה ראשונה שייכת ל-class component, ומה שהיא באה לעשות זה לבצע את הדבר הבא. המטרה של הספרייה הזאת היא שאנחנו לא נעבוד עם הסטור בעצמנו ועם כל הסטייט שיש בתוך הסטור בעצמנו. אלא אנחנו נשלוף כביכול מתוך הסטור ומתוך כל הגלובל סטייט שמכיל המון דברים, כן, הוא מכיל עובדים וספקים ולקוחות ויוזרים וכו' וכו' וכו', נשלוף רק מה שאנחנו צריכים לעבוד איתו. אם אני מסתכל רגע על הקומפוננטה הזאת, אנחנו צריכים לעבוד רק עם קאונט. אז איכשהו אנחנו צריכים לשלוף מכל הבלגן הזה שיש פה ב-Redux, תראו, יש פה המון המון דברים, יש פה רשימה של עובדים, ויש פה רשימה של מוצרים, ויש פה המון המון דברים לגבי אותם מוצרים, כן, יש פה מערך של מוצרים וכו' וכו',
אנחנו עבור הקומפוננטה הזאת שאנחנו בונים צריכים רק את הקאונט שלה. אם הייתי צריך רק את המוצרים, אין בעיה, אז הייתי צריך גם לשלוף את המוצרים, אבל כרגע אנחנו צריכים רק את הקאונט. בנוסף לדברים שאנחנו רוצים לקבל, יכול להיות שאנחנו רוצים גם לשלוח מידע, ולכן אנחנו צריכים את הדיספאץ'. אז מה שהספרייה הזאת עושה, זה פשוט אומרת כזה דבר. תארגנו לעצמכם props. בואו נארגן interface. אנחנו בונים את total products props. בתוך הprops שימו את כל מה שאתם רוצים מתוך הglobal state, שזה כרגע רק account, ובנוסף גם את הdispatch. הdispatch שלנו, למרות שאנחנו לא באמת צריכים אותה, אבל אני כן יוסיף אותה למטרה שאולי תצטרכו בהמשך, אז נראה איך עושים את זה. אז הדיספאץ' היא מקבלת אקשן מסוג products action, כי אנחנו מתעסקים עם מוצרים, ולא מחזירה כלום. אז יש לנו כרגע את הprops של הקומפוננטה שלנו, שאנחנו צריכים לשלב, וכל המידע שאנחנו צריכים למצוא בתוכה, כל המידע שדרוש עבור הקומפוננטה שלנו, בנוסף לדיספאץ' אם אנחנו צריכים את דיספאץ'. אנחנו לא צריכים לעבוד יותר עם הסטייט, במקרה הזה לפחות, אז אני מעיף את זה, ואני מגדיר את הprops פה. עכשיו יש לקומפוננטה שלנו props, אין לנו state, יש לנו props. אז בואו נשתמש עם ה-count שנמצא בprops, אנחנו לא צריכים את הסימן שאלה הזה, כי במקסימום הוא יהיה 0, props, אוקיי. וזה מה שיש לנו, אנחנו גם לא רוצים את זה, את הדבר הזה. אני נפטר מהקומפוננט did mount, אין לנו בו שום צורך. אוקיי, כאשר אנחנו עובדים עם הספרייה הזאת, אז היא מבצעת אוטומטית subscribe ו-unsubscribe, זה עוד יתרון, אז אני מעיף את ה-subscribe ואת ה-unsubscribe הזה, ויש לי כרגע משהו קצת מוזר, בואו ניפטר גם מזה ומזה, ותראו כמה קודים חסכנו פה. יש לי רק מה שאני צריך מה-global state בתוך ה-props שלי, ויש לי את פונקציית הדיספאץ', אולי אני צריך אותה, אולי אני לא צריך אותה, כרגע שמתי אותה. ואני משתמש עם המידע בתוך הקומפוננטה. אבל איך בדיוק המידע הולך להגיע באורך קסם או באורך פלא מהגלובל סטייט לפה, לקאונט הזה? אז אנחנו צריכים עכשיו לבנות שתי פונקציות. בדרך כלל בונים אותם כאן מחוץ לקומפוננטה,